אז אני רוצה אבל עוד קודם לחזור, אני אומר, דיברנו על הגעגוע ועל הזיכרונות, אז השיר שהרב רז שר עכשיו, זה היה במפגש הראשון שלי עם הרב מנחם. אני הייתי רושניק, ואני עדיין, כן. וההורים שלי גרו באזור קטמון, וחיפשתי מקום בליל שבת בערב ללכת ללמוד. ושוטטתי בין בתי כנסיות עד שמצאתי ישיבה קטנה שקוראים לה ישיבת שפע. ושם היה מגיע, הרב מנחם היה מגיע, חוץ מזה שהוא נמצא כל הזמן, והיה אליעזר, והיו הרבה אנשים יקרים וחשובים. והרב מנחם היה שם בשבתות, ואני זוכר שהיינו שם, השבת זאת שאני הגעתי, באתי ללמוד שם, והיה מאוד קר, היה שבת חורפית. ובאיזשהו שלב גם לא היה חשמל, והיה קר, התנאים עוד לא היו מי יודע מה. זה היה גם ישיבת מקור חיים התחילה שם. ואני באתי לבית מדרש ללמוד, אבל אז אמרו, יש איזה לימוד עם הרב מנחם, שאלתי מי זה וכולי. אז שמעתי את השם קודם, אבל לא, אז אמרתי, נשב נלמד, ישבנו ללמוד, ואז בעצם אנשים קיטרו קצת על הקור. ואז יהודה גליק אמר, מה זאת אומרת, חסידים קר להם? אם הם חסידים קר להם, קמים ורוקדים, אז זה צריך להיות שקר להם. אז קמו ורקדו. אז גם אני הצטרפתי לרקוד. אבל אז התחילו לשיר, בך רבנו נגילה. אני זזתי הצידה. עד כאן, בך השם נעלוצה, בך רבנו. לא יכולתי, יצאתי פשוטו. זה לא בך, זה בך, זה שיר על בך. בך אפשר, אתה אומר. אני תמיד חשבתי שזה בחרבנו. גודר או משהו כזה. הסוכה שלי תלוי הרב מנחם עם החרב שלו, המאירה. ובאמת הדברים היפים שאלכסנדרה הביאה לנו כאן, באמת הזכירו לי עוד משהו, שרב נתן אומר, ורב נחמן הסתכל עליי. ואנחנו תמיד זוכרים שחלק גדול מהלימוד של הרב מנחם זה שהוא היה מסתכל עליך. כאילו, לפעמים הוא היה קורא את הטקסט, הוא לא היה אומר כלום, אבל היה מסתכל עליך, זה מבט, אמר, אז הציניות היה באיך הוא אמר, במבט שנוסף לדברים. וכשלפעמים אתה לוקח את זה, אתה לוקח חלק גדול מהעניין כאן. אז באמת עכשיו אני רואה שזה באמת משהו שבין רב נחמן לרב נתן, הוא הסתכל בי. נכון, ככה זה כשהרב מנחם היה מסתכל עליך, זה היה ממש גופם של דברים. זה היה חלק ממשהו באר, שאל, הסתייג, וכל הדברים האלה היו חלק רק מתוך זה שהוא באמת, מתוך כמובן גם היו לו עיניים מפחידות עם הגבות וכל זה. אז כשהרב מנחם היה מסתכל עליך זה גם היה אירוע נוסף שהיה כרוך בזה. בשיחה שהובאה באמת בחוברת האחרונה, והיא לא ארוכה, אז דיברתי באמת עם ישוע, והוא הזכיר לי באמת כמה דברים שבאמת ההקשרים, כאילו שהשיחה הזאת התחילה, אני יודע שלא כולם קראו את השיחה הזאת, בסדר? השיחה הזאת התחילה מדיבור על דברי רב נתן, על החיפוש באמת, על החיפוש שהערכת בו, על החיפוש אחרי הרבי, והחיפוש הזה שאומר שיש לו שני צדדים, שמצד אחד, שגם בחיי משה היה צריך לחפש אחריו, וגם את אליהו היה צריך לחפש, לא רק שהוא עלה על השמיים, אלא גם בחייו היה צריך לחפש אחריו, חטא העגל. מרמז שהדברים קשורים גם לחטא העגל, איזשהו חיפוש של מה זה חטא העגל, שמשה רבינו נעלם, ובאו לידי ביטוי בספר שיצא עכשיו, שנקרא סודות שמיים וסודות אדם, על רבדים חזיוניים וסיפוריים בספר ליקוטי מוהר"ם, וזיקתם לגאולה ולארץ ישראל. שם מאוד לא... כמו שצריך לפי כל הכללים. זה מה יש. אבל באמת חלק גדול מהעניין הזאת שהייתה עם הרב מנחם, אם כי עיקרה של השיחה לא נמצא בספר, ומה שעניין את הרב מנחם, אני אומר, זה מה שנקרא, זה היה הסוגיה היסודית, זה היה הנושא של האיסורים. ותורה כ' מזכירה את האיסורים, אולי עוד מעט נקרא קטע, את ההתחלה של תורה כ',
מזכירה את האיסורים, וזה בספר בכלל לא נגעתי, אז במובן מסוים עיקר חסר מהספר. עכשיו מנחם אמר, מוות אני מבין כבר למה, אם אדם לא מת הוא גם לא חי. אבל למה איסורים? למה באיסורים? ובאמת על השאלה הזאת לא כתבתי בספר כי לא היה לי שום תשובה. אם היה לי משהו לענות הייתי ודאי כותב, אבל לזה באמת אין מענה. אבל עוד דברים שעולים בספר, וסליחה שאני עושה שיווק לספר, זה הספר בנוי בעצם מהתפיסה, כן, גם כן הרב רז שר, שרב נחמן אומר שכל מקום שהוא הולך לארץ ישראל. ורב נחמן אומר גם שהספר שלו הוא ספר שיביא את הגאולה. כשהספר יתפרסם בעולם אפשר כבר לראות אם משיח הגיע. אבל השאלה איך הספר מביא את הגאולה? איך בפועל? איך התורה של רב נחמן היא תורה גואלת? והדבר הזה קשור גם לזה שרב נחמן תפס את התורה שלו כתורת ארץ ישראל. המושג תורת ארץ ישראל זה לא שאבתי מהרב קוק, אלא זה ככה רב נחמן מכנה את התורה שלו כתורת ארץ ישראל, שבעצם הוא זכה בה רק לאחר שהוא היה בארץ ישראל. ולאחר שהוא היה בארץ ישראל הוא זכה בעצם בתורת ארץ ישראל, שהוא אומר שהיא תורה גבוהה לאין ארוך מאשר התורה בכל התורות שהוא אמר קודם לכן, ולכן הוא גם ביקש שבספר ליקוטי מוהר"ן שלא יכניסו שום דבר ממה שהוא אמר לפני שהוא היה בארץ ישראל, כדי שהספר יהיה באמת תורת ארץ ישראל. אבל אז השאלה גם כן, איך לא רואים בליקוטי מוהר"ן זה תורת ארץ ישראל. כן, אז זה כאילו, הייתי אומר, אתגר שהיה מונח לפתח הדברים. עכשיו, חלק, כדי לענות על האתגר, אומר, זה לא דברים חדשים, אבל לעשות סדר קצת בדברים. אז צריך באמת לחזור אחורה קצת. רב נחמן, דבר ראשון, כמו שאנחנו יודעים, יש כל מיני כתבים נסתרים של ברסלב, וכמו שהראתה לנו אלכסנדרה, גם בכתבי תלמידיו ישנם דברים שהם צנזורות והם השמטות. אבל חוץ מזה שיש טקסטים שלמים שהיו מוסתרים, ישנם גם תוך כדי הטקסט הגלוי, כמו שראינו, ישנם השמטות של מקומות מסוימים. גם בכל הספר ליקוטי מוהר"ן יש בעצם איזה משהו שמושמט, וזה הרקע החזיוני של לפחות חלק לא מבוטל מהתורות. כלומר, חלק מהתורות התחיל בזה של רב נחמן היו איזשהם התגלויות, איזשהם התנסויות שיש להם רובד ממש חזיוני במובן של ראייה, במובן שהוא יכול לתאר לפחות חלק מהדברים גם בצורה נרטיבית של סיפור, שקרה משהו. והדברים האלה היו, לא שרב נחמן הביא אותם כמו שהם לתוך הספר ליקוטי מוהר"ן, אולי רק חלקים קטנים מהם, אבל הם היו מקור השראה לתורות של רב נחמן. ואחד המקורות הבולטים ביותר לדבר הזה זה באמת תורה כ'. כי בתורה כ' יש לנו את החזיון, חזיון הסררות, שרב נחמן, שמובא בחיי מוהר"ן באריכות מרובה ובאופן מלא, ועל זה רב נחמן אמר במפורש שתורה כ' היא פירוש לחזיון הזה. וכבר עסקו בזה באמת רבים, והראשון שבהם היה רב נתן עצמו, שהוא גם כן נתן כיוונים איך להבין את תורה כ' כביאור לחזיון של רב נחמן. עכשיו הדבר הזה, מה שאני טענתי, שזה מאפיין כללי יותר של הספר לליקוטי מוהר"ן, זה לא רק תורה אחת או כמה תורות, אלא יש כאן איזו אמירה יותר כוללת. בלשונו של רב נחמן, כל תורה יש לה מעשה. מעשה, ואחת הדוגמאות למעשים זה המעשה מהסררות. דהיינו חזיון, זה גם כן מעשה שעומד ברקע התורות. אז זה מאפיין אחד של הספר ליקוטי מוהר"ן בכללו, והדבר הזה היה מושמט, הוא מושמט בשני מישורים. דבר ראשון, שהיה לזה כל מיני הדים בתוך הספר עצמו ליקוטי מוהר"ן והוציאו אותם, כן? והדבר השני, שהעדויות על הדברים האלה נשמרו אמנם בחסידות ברסלב, אבל הם פרסמו רק בספר חיי מוהר"ן שפורסם 60 שנה לאחר פטירת רב נחמן ו30 שנה לאחר פטירת רב נתן. הוא פורסם בין השאר בגלל שהרב מצ'רין באמת השמיט כל מיני דברים מהספר חיי מוהר"ן, ובכך הוא אפשר בעצם
לפרסם אותו ולהביא איתו הרבה מידע. כאילו העבודה של הרב מצ'רין, שהוא צנזר כל מיני דברים, זה היה כדי לפרסם. במובן מסוים זה היה להסתיר, אבל במובן אחר זה היה כדי לפרסם, כי רב נתן לא העז בכל ימי חייו לפרסם את הספר חיי מוהר"ן. אפילו שהוא כבר פרסם ספרים שהוא בעצמו חיבר, ליקוטי הלכות. אבל ספר שיש בו דברים ממש מפורשים של רבו הוא לא פרסם, בגלל שהוא הרגיש שזה כרוך בדברים רגישים ומיוחדים, ולכן היה צריך כאן לעבור עוד איזשהו שלב כדי דווקא לפרסם את זה ולהוציא את זה החוצה, ולאט לאט עם הדורות התפרסמו עוד ועוד דברים. אתה יכול להזכיר את חזיון הסערות? מה זה? זה על שהוא רואה שם בני אדם שזורקים לתוך הנר את הזכויות. מעגלים, ארוך מאוד. זה ארוך, לכן אני אומר, אי אפשר יהיה להיכנס לזה, כי זה חזיון ארוך וכו'. ולכן אי אפשר יהיה ממש להיכנס, כי זה ממש ארוך. אז זה נקודה אחת שמאפיינת את הספר ליקוטי מוהר"ן. נקודה שנייה זה שלספר חיי מוהר"ן יש איכויות ספרותיות מיוחדות. כל מי שהרי פותח את ליקוטי מוהר"ן ונתקל בטקסט של איזה, יודע לזהות שזה רב נחמן, כן? זה לא השפת אמת, זה לא טניה, זה לא, יש לזה סגנון מיוחד, אבל יש לזה גם מבנים מיוחדים. ואחת הטענות היא שהמבנים שמאפיינים את הספר ליקוטי מוהר"ן זה הסיפוריות, הנרטיביות שלו. והנרטיביות של הספר, הסיפוריות של הספר, הרבדים הסיפוריים של הספר ליקוטי מוהר"ן, הם באים לידי ביטוי בכמה דברים. דבר ראשון, אפשר להבין שכל ליקוטי מוהר"ן זה בעצם פרויקט ששייך לחוג לספרות. כי כל החלקים הראשונים של הספר ליקוטי מוהר"ן, מה הם בעצם? הם פירוש לסיפורים של סיפורי רבא בר חנה. נכון? אחר כך למשתאי של רבי יונתן ולמשתאי, עוד כל מיני סיפורים, ואחר כך סבי דבי אתונה. מה שמאפיין את כל הסיפורים האלה מסיפורי התלמוד זה שהם המוזרים ביותר, הפנטסטיים ביותר. ואנחנו לקח את החומרים הכי פנטסטיים מבחינת כסוגה ספרותית, והוא נתן שיעור, אפשר להגיד, ברבא בר חנה. כתוב אביב, נכון? כן, כתוב. לכוכי זה מפעלות השם והספר. נכון. באמת, כשנגמר הפירוש של רב נחמן על קבוצת הסיפורים הראשונה על רבא בר חנה, אומר רב נתן, עושה סוג של סיום. עד כאן זכינו ללמוד את רבא בר חנה וכן הלאה. ועכשיו נעבור ללמוד את משתאי. יש גם את ספרא דצניותא, זה קצת שונה, אבל גם כן עוסק, נקרא את זה בסיפורים מיתולוגיים של בריאת העולם. וככה בסיום כל פרק מהפרקים האלה, יש גם באמת סיום של רב נתן, שהוא עצר באמצע, ואמר, עכשיו גמרנו לסיים. כן, אז בברסלב כנראה היה כתוב פתק בלוח מודעות, שיעור של רבינו וכן הלאה. עכשיו, אז יוצא בעצם שאת הספר עכשיו גם בהקדמות, בהסכמות לליקוטי מוהר"ן, אחד מהמשכילים כותב שיש לפנינו פירוש לסיפורי רבא בר חנה ולשאר הסיפורים המופלאים. דהיינו, הוא תפס את הספר הזה כסוגה של פרשנות, זה לא דרשות על פרשת שבוע, זה לא בנוי כמו התניא, זה בנוי כמה? זה בנוי כפרשנות לסיפורים. הסיפורים האלה בעצם נותנים מבנה גם לתורות, כי התורות בסופו של דבר, לכאורה אי אפשר לדעת את זה, אולי ישר כשאתה מתחיל לקרוא, היום אפשר לדעת, אבל כנראה כשרב נחמן פתח את הדרשות שלו, לא ישר אמר את הקטע מתוך רבא בר חנה, אלא רק בסוף הדרשה. לא נעריך איך יודעים את זה, אבל אפשר ככה לשער. אבל בסופו של דבר אתה רואה שרב נחמן מנקז את כל הדרשה שלו בסוף לתוך הסיפור. ובסוף הוא בא בתמצית, אחרי שהוא דרש דרשה שלמה, שהוא דרש פסוקים, ודרש דברים אחרים, וזוהר, הכל הוא בא ויוצק את זה לתוך הסיפור. אבל כשהוא יוצק את זה לתוך הסיפור, הוא מפרש את הסיפור, אבל גם בעצם מספר אותו מחדש. כי רב נחמן היה קורא מאוד, נקרא לזה רדיקלי, והוא פירק בעצם את הסיפור לכל גורמיו, לקח כל מילה, הסביר אותה מהצפרדע כל מילה בסיפור, הוא נתן לה משמעות חדשה, ואז הוא בנה גם עלילה חדשה, כי יש כאן דמויות, גיבורים חדשים ועלילה חדשה, ואז הוא בנה סיפור שלם. בנוסף, רב נחמן גם בתוך הליקוטי מוהר"ן, בתוך הדרשות, הוא גם סיפר סיפורים חדשים,
שאחת מהדוגמאות זה תורה כ', שאתה אולי עוד רגע נקרא אותה. לא היא תורה כ', אלא קטע קטן מתוכה. אבל אני אתן דוגמה גם למה אני מתכוון גם שרב נחמן בעצם מספר סיפור. אולי אחת התורות הידועות ביותר, שקל לכן להביא את זה כדוגמה, זה תורה ס"ד, לא? על החלל הפנוי. גם בס"ה, אתה צודק, נכון. אבל תורה ס"ד על החלל הפנוי, שזה כולם מכירים. אבל מה בעצם רב נחמן מספר? רב נחמן מתחיל לתאר את העולם מלפני בריאתו, מהשלבים עוד שלא היה מקום לברוא אותו. כן? כהמשך כמובן לקבלת הארי וכו'. ואז הקדוש ברוך הוא צמצם את אור אין סוף, ויצר חלל פנוי, ויצר בתוכו את העולם. אבל אחרי שהוא יצר את העולם, יצא מתוך כל זה, מה גם? כל מיני אפיקורסות. אפיקורסות שבאה מהחלל הפנוי, אפיקורסות שבאה גם משבירת הכלים. והדבר הזה גרם שאנשים נהיו אפיקורסים. בגלל שהעולם נברא במקום שבו לכאורה אין את האור אין סוף. אני מרגש שהדברים מוכרים, אני לא מבאר אותם מחדש. ואז הוא בא מתאר את הדרך התמודדות עם זה, והדרך התמודדות זה, הרוב האנשים צריכים בכלל לעבור את זה, הצדיק צריך לשתוק שם, ואחרי שהוא שותק שם צריך להגיד ניגון, ומתוך הניגון של הצדיק, ועד שהוא מגיע בסוף, לאז ישיר משה אז לעתיד לבוא, לשיר של העתיד לבוא. בעצם רב נחמן מתאר לנו כאן את כל הבריאה מלפני היווסדה, ועד לעתיד לבוא. ובתמצית, כן, באופן גרעיני, את המשברים שקורים באמצע. רב נחמן גם בא ואומר שעל כל מיני קושיות שעולות, והוא דן בהם ומציף אותם בתורה הזאת, כגון שיש שני דברים סותרים באותו דבר, או שיש צדיק ורע לו, כן? כמו רבי עקיבא, מה היה בסופו של רבי עקיבא? זו תורה וזו שכרה, וכן הלאה, הוא מעלה כל מיני קושיות, הוא אומר שעל הקושיות האלה אי אפשר לענות עליהן על ידי דיבור, אי אפשר לענות עליהן על ידי חוכמה, אלא רק על ידי שתיקה, ולאחר מכן על ידי ניגון וכו'. אבל עכשיו, הניגון אצל רב נחמן שייך לאותו עולם, לעולם של הסיפורים. הסיפורים והשירים שייכים לאותו עולם שעובד עם כוח המדמה, שהוא לא נותן רק הסבר, נקרא לזה רציונליסטי או שכלי לדברים, אלא עובד עם כלים אחרים שייכים כבר לתחומי האומנות והיצירה בצורה אחרת. ומה שרב נחמן עושה בתורה הזאת עצמה, הוא מדגים את העניין הזה. כי המענה היחידי שרב נחמן נותן לשאלות שהוא הציף בתוך התורה עצמה, זה הסיפור שהוא נותן. הסיפור הכולל שהוא נותן. שהעולם נברא, והוא נברא בתוך חלל הפנוי, וכן הלאה, והשירה, וכל הדברים האלה. דהיינו, המענה שהתורה נותנת, אי אפשר להבין אותו אם אתה לא מבין את הסיפור הכולל שיש בתורה. תמיד אפשר לקחת קטע מתוך תורה, ויש שם הרבה תובנות, וכל דבר הוא מופלא, כמו פרק בספר, או כמו בית בשיר. אבל האמירה הכוללת של רב נחמן, התמונה הכוללת שהוא בא ליצור ונותן, מציב בפני הקוראים, זה עולה מהסיפור המלא שנוצר על ידי הדרשה המלאה. כל הדברים האלה נראה שקשורים למה שדיברנו בהתחלה, לזה שהתורה של רב נחמן הוא רואה אותה כתורת ארץ ישראל. ארץ ישראל, מבחינת רב נחמן, היא ארץ הדמיון, היא ארץ הנבואה, כן? ביד הנביאים הדמה. רב נחמן מעריך בכמה תורות על העניין הזה, שהנבואה עוברת דרך כוח המדמה. וכדי לפתח והמקום של הנבואה זה ארץ ישראל, באה ובאה עבורה. וכדי לפתח את כוח המדמה כהכנה לארץ ישראל, אז א' כבר רב נחמן היה בשבילנו, נקרא לזה, בארץ ישראל, וקיבל את תורת ארץ ישראל. ואז את התורה הזאת הוא מביא לנו בליקוטי מאורן, והתורה הזאת היא תורה מדומיינת במובן החיובי של המילה. לא, הוא גם אחד דמיין שהוא בארץ ישראל. כן, אז זה עוד עבודה, אז אולי ניגע בזה באמת בהמשך. אבל, אז יוצא שרב נחמן בעצם היה בארץ ישראל, הביאים שם את תורת ארץ ישראל. התורה הזאת היא תורה שבונה הרבה על כוח המדמה, שזה רב נחמן גם באופן תיאורטי מסביר הרבה בדרשות, והדבר הזה בונה דרך הכוח המדמה של הצדיק, ככה גם הכוח המדמה של הלומד, שכל לומד, מי שלומד ליקוטי מאורן ומנסה ללמוד את זה כאילו לומד כסות החושן, הרי הוא ייתקע אחרי 2 שורות, כן? אי אפשר, אתה חייב כדי לזרום בליקוטי מאורן, אתה חייב ללכת עם הדימויים של רב נחמן, אתה חייב ללכת עם הסיפורים שלו. הרי אחד המאפיינים הספרותיים, הסגנוניים של רב נחמן, זה העניין של הבחינת.
כל דבר הוא בחינת ובחינת ובחינת ובחינת. כל התורה שלי היא כולה בחינות, אמר רב נחמן. והבחינות האלה זה שאתה רואה שאתה מדמה דבר לדבר. והוא עובר לא רק על ידי קשר לוגי בין דבר לדבר, אלא דרך קשר אסוציאטיבי. כן? עכשיו, אם אתה רוצה לזרום עם התורה ואתה רוצה להבין אותה, אתה חייב לזרום עם כוח המדמה. אתה חייב ללכת עם זה, אחרת אתה פשוט לא תבין מה קורה כאן בכלל, מה הרצף שנוצר, מה התמונה שנוצרת, מה רב נחמן בכלל אומר. אז כך שרב נחמן בעצם לוקח אותנו בעזרת כוח המדמה של הצדיק, שהוא מזוכח יותר וכן הלאה, אז אנחנו בעצם גם כן עוברים ועובדים עם כוח המדמה, ובזה צריך לעבוד. כאשר רב נחמן כמובן באופן כללי האמין שעבודת השם היא לא רק דרך הערוץ השכלי, כן? כמו שאדם לא יחשוב שהוא יכול לכוון את חייו או לעבוד את השם רק דרך האף או דרך האוזן, ככה גם לא רק דרך השכל. אדם הוא הרבה יותר עשיר, התודעה הרבה יותר עשירה, הרבה יותר מגוונת, וזה רק אחד הכוחות שקיימים באדם, וכוח המדמה הוא כוח מאוד חשוב, שלפעמים גם צריך לפנות לו מקום, ולכן לפעמים צריכים גם להשליך אפילו את השכל, כדי לתת מקום יותר לכוח המדמה לעבוד ולפרוץ. כך שיוצא שבכל העבודה הזאת רב נחמן הוא בעצם פורץ את הדרך לקראת ארץ ישראל. לכן התורה שלו היא תורה שמובילה אותנו לקראת ארץ ישראל. אולי נסתכל רק איזה... דבר נוסף שקיים, זה מחובר, אבל אני אגיד את זה כדבר נפרד בהתחלה. דבר נוסף שקיים, שרב נחמן מדבר בהרבה תורות שלו, הוא פותח ואומר על דברים שהם יכולים להתרחש רק לעתיד לבוא, רק בימות המשיח. לאחר מכן, בשלב מתקדם יותר בתורה, הוא בא ואומר שהדברים האלה בעצם מתקיימים גם בעולמו של הצדיק. הצדיק הוא בחינת שבת, הוא בחינת מעין עולם הבא. ובעולם של הצדיק יש איזה משהו מעין עולם הבא. אז משהו מהעולם הבא מתקיים כבר עכשיו בעולמו של הצדיק. ובשלב השלישי הוא בא ואומר שבעצם כל אדם יש בו בחינת צדיק. או כל אדם יכול להתקשר אל הצדיק. ואז כל אדם יכול כבר עכשיו לטעום משהו שהוא לטעום את המעין עולם הבא. אולי נסתכל לפחות דוגמה אחת. נסתכל מקור 11. כן, נסתכל על זה. התורה מי האיש החפץ חיים. אז רב נחמן כותב ככה, והתורה יש בה שני בחינות, בחינות נגלה ובחינות נסתר. והנסתר הזה הוא רייתא דעתיקא סתימאה, דעתידא להתגלה לעתיד לבוא. כן, יש איזו בחינה בתורה שהיא עתידה להתגלות רק לעתיד לבוא. ואז כשיתגלה התורה הזאת, דעתיקא סתימאה, אז יהיה השלום נפלא בעולם. כמו שכתוב, וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את השם. כן, החזיונות של העתיד לבוא. ויש גם כן צדיקים, כן, עכשיו כאילו דילגתי, כן, זה דילוגים, ויש גם צדיקים שהם צפונים ונסתרים ומוסתרים, שאין העולם כדאי להשתמש בהם, וכשיתגלו הצדיקים הצפונים, התורה הצפונה, אזי יתגלה שלום רב בעולם. דהיינו בעצם התורה הצפונה נמצאת כבר אצל הצדיקים שנמצאים כבר היום. ובהמשך הוא אומר, ויכול כל אדם לטעום טעם אור האהבה שבדעת, כל אחד לפי בחינתו, אפילו עכשיו, בתוך הימים, היינו כשיקשר את ליבו לדעתו, ורואה ומשיג את האור כי טוב וגנוז, שמשיג האור. היינו התורה הגנוזה והצדיקים הגנוזים. היינו רב נחמן בעצם, בכל תורה ותורה גם כן יש לו את המבנה הזה שהתורה שלו היא תורה גואלת. היא תורה לדבר שמציבה יעדים ששייכים רק לעת הגאולה, ואז היא באה וטוענת שזה קיים גם בעולמו של הצדיק, ואז היא באה ואומרת, אבל גם אנחנו יכולים גם עכשיו לטעום מהדבר הזה, והוא בא להתאים את האדם בדבר הזה. וזה באמת גם מה שהזכרת בעניין של ארץ ישראל. גם בעניין של ארץ ישראל אפשר לטעום אותה גם עכשיו. אפשר לדמיין אותה ואז לטעום אותה באמת גם עכשיו. אז כל המהלך הזה באמת מסביר איך רב נחמן באמת רואה את התורה שלו כתורת ארץ ישראל וכתורה גואלת. אני אומר, יוסי דיבר על הדברים שחיברו את הרב מנחם לרב נחמן. אז אני חושב שיש הרבה דברים שחיברו אותו.
אני חושב שגם הדברים האלה מאוד חיברו אותו. גם במובן של הנושא של תורת ארץ ישראל. הרי בסופו של דבר, כמו שאמרת, הוא בא מהרב קוק ונשאר עם הרב קוק, כן? הרי רב נחמן שלו לא היה מנותק, כן? אפילו שלכאורה זה תורה אחרת, אבל במובן הזה של תורת ארץ ישראל, הוא מאוד הרגיש בליקוטי מוהר"ן באמת את תורת ארץ ישראל. ולכן גם תחילה לא עלה בדעתו לנסוע לאומן לראש השנה, כי איך אפשר לעזוב את ארץ ישראל ולנסוע לאומן? זה הפך התורה כולה. איזה תורה כולה? התורה של רב נחמן עצמו. הפך לתורה כולה, זה לקום ולנסוע לאומן תחילה בסוף, גם בסוף לא עלה לדעתו, גם כשהוא נסע לא עלה לדעתו. אז בסוף, אני אומר, מה שהפתח שנפתח, שזה לא ניכנס לסוגיה הזאת, אבל החיבור הנוסף הוא החיבור באמת שהתפיסה של רב נחמן שהשפה הדתית היא שפה של סיפורים, היא שפה של שירה, ושכרוך בה גם את כל העדינות של שירה, ואת כל הנכונות להיות קשוב גם לשירת העשבים, שקשורים גם כן לארץ ישראל וכן הלאה. כל העולמות האלה שהם קשורים גם לתורת ארץ ישראל, אבל הם קשורים לזה שהתפיסה המעמיקה היא שהשפה הדתית זו הדרך הראויה שלה לדבר. לדבר בעולם של סיפורים, לדבר בעולם של דימויים, לדבר אפילו בעולם של הצגות בהקשר הזה, ולתפוס ככה גם את כל העבודה הדתית. זה גם כן דבר, אני חושב, שמאוד חיבר את רב נחמן. אולי אני פשוט מפחד שאני מעריך יותר מדי, אז אני רוצה להגיד עוד איזה נקודה, וגם כן אני אגיד אותה לא ברורה, כי היא לא ברורה לי. אבל בתורה הזאת, בתורה כ', יש גם עוד משהו שאני גם כן מדבר עליו בספר, וזה שבתורה הזאת רב נחמן מציע שבדרך לארץ ישראל לפעמים גם צריך לתת שוחד. לפעמים צריך גם לתת שוחד לגויים, למשפטיהם, כדי להיכנס לארץ ישראל. ולא רוצה כאן להתווכח עם פרופסור יהודה ליבס שכתב על זה, אבל ראה בזה איזה כיוון מסוים, מציע איזה כיוון אחר. אבל רב נחמן בתקופה הזאת, שזו הייתה תקופה שבה אחרי המאסר של בעל התניא, ואחרי השחרור של בעל התניא, ואחרי שהוא פגש את בעל התניא, היה מאוד בעסק הזה של העניין של, והוא עצמו חזר מארץ ישראל וישר נסע לבעל התניא, מי שמכיר, והדברים האלה היו לא רק איזה תורות ספקולטיביות, זה היה גם דברים הלכה למעשה. רב נחמן בעצמו היה שותף להבאת ממון לארץ ישראל, ולא דברים לא פשוטים שגם קרו שם. לפי מה שאני מביא גם אפילו עניין של הוצאה להורג של איזשהו מוסר שקלקל את הבאת הכספים לארץ ישראל. אז גם בזה רב נחמן היה מעורב. בתורה שרב נחמן אמר בתקופה הזאת, ויש לזה תורה מקבילה שגם בעל התניא, שניהם מדברים גם על השעיר לעזאזל, שעברנו לא מזמן, יום כיפור, ומדברים על מנחה לעשיו, שמנחה לעשיו זה בחינת השעיר לעזאזל. השעיר לעזאזל, אף אחד לא אוהב להיזכר בו. מה אנחנו עושים ביום כיפור עם השעיר לעזאזל? לא רק זה, אלא כולם שרים מה נהדר היה הכהן גדול. מתי שרים מה נהדר היה הכהן גדול? אחרי שהשעיר היה מושלך, ואז היה השנים משתלב, ואז היו שרים מה נורא. דיינו, הכל סביב העניין הזה, כל העניין של הסטרא אחרא. עכשיו, לא צריך לספר בפורום הזה של הרב מנחם, היה קצת איזה פלירט עם הסטרא אחרא. היה לו קצת איזשהו עיסוק עם כל מיני סטראות אחרות אפילו. כן? וגם בדבריי להלן, אין שום הסכמה עם זה, לא הבנה לזה, רק נתאר את הדברים כמו שהיו. וגם, אני אומר, גם בתורה הזאת, שהעניין של הדרך לארץ ישראל, שצריך גם להתעסק עם הסטרא אחרא, זה דבר שאני חושב גם כן קשור לרב מנחם, כי רב נחמן התעסק עם הסטרא אחרא. אחרי שהוא צעק נגד המשכילים וכו', אז הוא שיחק איתם שחמט ביחד, כן? והלך לגור בבית של המשכילים באומן וכדומה. כוונה, רב נחמן התעסק עם הדברים האלה. הוא לא, גם יצא נגדם, כן? וגם הרב מנחם יצא נגד כל מיני דברים באופן מאוד חריף. ולצד זה הוא גם היה איזה סוג של חבירה. וראיתי בספר ערבי נחל, איזשהו רב חסידי, לא אדמו"ר, אבל רב חסידי חשוב, דווקא מצוטט הרבה,
ראיתי משהו, לא הבנתי אותו עד הסוף, אבל מה שהכיוון היה, שהרבה הנחל אומר שהעניין של השעיר לעזאזל ביום כיפור הוא בעצם הכנה לסוכות. בסוכות אנחנו רוצים להיות לבד עם הקדוש ברוך הוא. אבל בשביל זה צריכים לגמור את כל החשבונות שלנו עם האחרים. ובין השאר אנחנו צריכים לגמור גם את החשבון עם הסטרא אחרא. עכשיו, עם הסטרא אחרא אומר הערבי נחל, ככה אני אומר בעקבות הערבי נחל, כן? אל תתפסו אותי. הוא אומר שאנחנו חייבים תודה בעצם לסטרא אחרא, כי גם אנחנו לפעמים נהנים מכל מיני דברים שהם לא שייכים לכאורה לעולם של הסטרא אחרא. ולכן אנחנו צריכים קודם לשלוח לו תשורה, מנחה לעשיו. אחרי שגומרים מהמנחה לעשיו, אתה כבר מתפנה לדברים האחרים. אני אומר, רק בסוכות הזה אני הבנתי שהרב מנחם גם הרגיש שהוא חייב תודה לסטרא אחרא. זה הרבה נחל, זה ערבים. זה התורה מבינה. כן, אני לא מנסה אפילו לעבור את כל הסטרא אחרא שהוא יתעסק איתה, רק על החלק, בבחירה, וזה. אבל גם באופן עמוק, הרי אנחנו רואים, ישבתי... אקדמיה, אל תשכח את האקדמיה. משתדל לא לשכוח. שאלה מה יותר גרוע. אז זהו, אז אני אומר, אז פלירט גם שלכם, גם עם עולם האקדמיה, כמו של רב נחמן עם עולם האקדמיה. זה איזשהו פלירט שגם מצד אחד יכול לצעוק עליו שהוא הסטרא אחרא, ומצד שני גם להרגיש חייב לו תודה. נכון? גם בלימוד עם הרב מנחם, כשהיה מדובר בלימוד באמת שרוצה לדעת מה טעם האיסורים האלה. אז למדנו גם מאמרים של רב יהודה ושל זה, תוך כדי הדברים. ורב נחמן, אבל הרב מנחם, אני אומר, גם באמת הרגיש איזושהי תודה עמוקה. והתודה העמוקה הזאת היא מסבכת. אם אתה מחויב, אם אתה אסיר תודה, אז יש לך איזה בעיה עם העניין. וראות מהעניין הזה. אני מודה לו על מה שאני מודה לו, כן? הרי כשדיברנו על הרב מנחם, כמה הוא היה צועק, מותר לי, היה צועק על הדסה, שהיא לא יכולה להבין את המוות, היא לא מקבלת את המוות. את זוכר, נכון? למה? כי היא, מה לעשות, היא נולדה במשפחה דתייה, זה קורה, כן? משפחות... אבל רק אני, כן, הרב מנחם היה אומר על עצמו, רק אני, שאני מכיר במוות, אז אני יכול לעמוד מול המוות, כן? אבל על זה הרב מנחם הכיר תודה. והתודה הזאת הייתה חלק מההתייחסות המורכבת שלו לכל העולמות האלה. ואני חושב שחלק מההתייחסות המורכבת הזאת היא גם כן קשורה לרב נחמן, שגם הוא היטיב לצעוק כנגד הסטרא אחרא, וגם הוא היטיב לשחק איתו שחמט, ולנהל איתו כל מיני אתגרים רוחניים וגם קשרי ידידות אמיצים, אמיתיים, דווקא עם אותם אנשים שעליהם הוא צעק לכאורה שהם לב הסטרא אחרא שאותם הוא בא באמת לתקן. אז גם הדברים האלה באמת קשורים לדבר הזה וקשורים לקשר של הרב מנחם שהיה לרב נחמן.